ערב טוב, ותודה שחזרתם לעוד תוכנית של הלילה עם דן. הלייט נייט שואו היחיד שבו למנחה מותר לאכול מסטיק מהרצפה. אז מה היה לנו השבוע? אולמרט סוף סוף הורשע. זה אנשים גועל נפש, לא יודעים לפרגן. לא יודעים, בחור, 500,000 לקח, וכל העיניים עליו. ג'יל 500,000. אני שתתי לוקח 1,000,000. סתם. המזכירה שלו, שולה זקן, נמצאה אשמה גם כן. טוב, זקן זה אף פעם לא חף מפשע. שלמה, המתמודד במאסטר שף, סוף סוף אף. כנראה שגם לאייל שני נמאס לאכול אוכל לא מבושל. אתה יודע אימה. קיבלתי חדשה עכשיו, אבי ימי, במעצר בית. מסתבר שהוא היה בסינמטק, ראה סרט ולא הרגיש כלום. מפחיד. בורס. וכמובן שהיה לנו גם את אייל בורס השבוע, לא נשכח את זה. הוא כרגע עומד לתביעה. הוא פשוט צילם סרט חתונה ולא עשה ווייט בלנס. בושה וחרפה. בואו. הערב אני הולך להציג לכם את יהושפט אבוחצירא. אני אקרא לך יוסי, מפריע לך? כן. אוקיי, יוסי. מה שהולך לקרות עכשיו, מאוד פשוט. הוא הולך להציג לנו קוף אדם, אין לי מושג מה זה, באמת שאין לי מושג מה זה. הוא ייבא את זה מבוליביה. איך קוראים לזה? לדבר הזה? טוב, קודם כל הדבר הזה הוא בן אדם כמוני וכמוך. קוראים לו לפצ'נגה אינדיגה. איך? לפצ'נגה אינדיגה. לפצ'נגה אינדיגה, גבירותיי ורבותיי! הבנתי שאתה מתמחה אני מתמחה בקופי אדם. חשבתי שבשבירה של שתיקות מביכות, אבל... תמשיך. לא, אז אני אסביר לך, אני מתמחה בקופי אדם. למעשה לפצ'נגה הוא לא היחיד, אבל הוא כן היחיד בארץ. זה התחיל... פצ'נגה די, מגרד לו בתחת. יש לו תחורים. הבנתי, וואה. לפני 20 שנה לפצ'נגה נולד בגן החיות התנ"כי בירושלים. אבל הבנתי שהבאת אותו מבוליביה. לא. במחלקה ראשונה, בין פרו ל... לא? הוא היה בחופשה, זה לא... די, לפצ'נגה... תן לו להסתובב באולפן, הוא לא נראה לי מזיק. תן לו, בוא, חמוד, בוא. איזה חמוד אתה. נראה לי עדיף שלא. לא, זה בסדר, אבל אל תיגע לי בפירות, כן? אוקיי, קח אותו. אמרתי. די, שב. אני אמשיך בסיפור. כן. בקיצור, בוקר אחד מתקשרים אליי ואומרים לי... אוקיי, לא, אני צחקתי, תשב. מספיק. הבנתי שקטע של אלפא מייל, צריך להראות אני אתן לו להם. הוראות, הכל בסדר. הפצ'נגה, בוא תשב חמוד, בוא תשב. הפצ'נגה טוב, בוא. לא, תכף אני אתן לך. בוא אני אספר סיפור ואז, טוב? אז כמו שהתחלתי לא, באמת, סליחה. לא יכולתם להביא. כן. אז לפצ'נגה נולד באביב לפני 20 שנה. לא אשכח את זה, התקשרו אליי ואמרו, נולד בן אדם, אנחנו לא יודעים איך הוא הגיע, אנחנו לא יודעים מי ההורים שלו, אבל מאז אנחנו מטפחים בו, ומטפלים בו, ומטפחים אותו, כאילו היה קוף. ההפקה אומרת לי שאחוזי הרייטינג שלנו כרגע צונחים, אז אני חייב לשאול שאלות שהן הרבה יותר רציניות. בכיף. איזה חיה אתה הכי אוהב? האמת שאני תמיד אהבתי פנתרים, משהו בשחור היה עושה לי את זה, אבל גם קופים זה בסדר גמור. הוא נראה לי נפגע, תיתן לו לטייל שוב, אני סומך עליו שהוא... אתה רוצה לטייל קצת? אבל מסביב, טוב? לא סוף. מה תרצה להיות כשתהיה גדול? אני בן 42. וואו. גבירותיי ורבותיי, פדיחה בלייב. לא, זה בסדר, הרבה מתבלק קרם לחוט חדש. כן, הייתי מחליף. אני חייב... תחזיר את הכובע. וואו, אני לא מבין את זה. אני ממש לא מבין את זה. הם היו צריכים להביא את ג'ורג' קלוני, מה זה החרא הזה? לפעמים צריך, אתה יודע, לטפח אותו ממש, הוא בן אדם, אבל לפעמים ממש כמו קוף, אתה צריך לתת לו חיזוקים חיוביים. אתה אומר שאסור לי, נגיד, לעשות לו ככה. לא, אתה מגלה אותו סתם. די. אוקיי. אמרתי לך, זה מסוכן. בוא תשב, אני ברשותך אתן לו תפוז, שירגע. לא. תביא. זה שלי! מה אתה ילד? זה שלי. אמא. טוב, קח. תודה רבה, קח את הבננה. תודה רבה. תפוז שלי. אנשים חצופים, אלוהים ישמור. חיובי. סליחה שאתם צריכים לראות את הדרמה הזאת. שאנשים מביאים אותם לתוכנית, גם נותנים לך את הבננות. אם אתה רוצה, אני יכול להסביר לך על צורת האכילה. לא רוצה להקשיב לך, לא רוצה להקשיב לך. די, נו. אז אני איתכם עכשיו. סתם לא אני איתך. לפצ'נגה, הוא לא יודע לקלף לבד, יש לו בעיה אני באצבעות. מצטער, הצופים שלנו החליטו שלא בא להם לראות את התוכנית הזאת, הם העבירו לערוץ הקניות. וואו. זה מדהים. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה...
אנשים לפצ'נגה פה אוכלים בצורה טוב. מאוד מתורבתת, ענקית, פשוט ענקית. עוד בננה? חברים, פה גדול. עיניים אליי. זה טירוף מה שקורה פה, תיתן לו את התפוז, תיתן לו את התפוז, אני לא רוצה את הביס האחרון, זה ממש פרש לבלג רפלקס. היה לנו כיף, באמת שהיה לנו כיף לארח אותם. אם נסתכל על זה בצורה אובייקטיבית ולא סובייקטיבית או דו-אקטיבית או פלקטיבית, יש לנו פה חיה יוצאת דופן, אז היא לא התגלחה, היא לא התקצרה. אוקיי, ערב טוב, אני רציתי להגיד לכם תודה שבאתם, ערב טוב, מה? תודה רבה, חברים. שבוע הבא